Started recording. יא בן זונה, יא מניאק, אם אני מזיין אותך אני מניאק, יא בן זונה. מה תזיין? מה תזיין? אתה מזיין את הכלב שלי בגללך אומרת. קיבל איידס, קיבל סרטן בשד הוא קיבל, לא בגללך. תראה איזה זין קטן יש לך, זין גפרור. יא בן זונה, למה מה יש לך זין לבוא ולדבר, יא מניאק? שאל את אמא שלך, הוא נתקע לה בתוך הגרון כבר שבועיים, לא מצליחה להוציא אותו הבת זונה הזאת. יא בן זונה, אבא שלך צמח, יא מניאק. אמא שלך צמחית, מטרנה צמחית, דחפה לך לתוך התחת עם בקבוק של יין. אני גם במיטה של אמא שלך, יש מקום גם בשבילך אם אתה רוצה. איפה אתה גר, יא בן זונה? מתחת למיטה של אמא שלך יש לנו פרט ואנחנו שרמו אותה. יא בן זונה, של אמא שלך, יא מניאק, איפה אתה גר? אמרתי לך איפה אני גר, בכוס של אמא שלך, ל"ג בעומר אצלה היום נביא את הקרשים, תפוחי אדמה, נבשל המרשמלו בתוך הכוס. יא בן זונה, למביא אתה, יא מניאק, איפה אתה גר? אתה יכול לקרוא לי אבא, יא זרע רקוב, יא לא יודע לשחות, יצאת בחרטה. שפכו אותך על הכוס של אמא שלך ושמו אותך זונה, יא בן זונה, יא אוכל חרטות, למביא אתה, יא מניאק. חבר של קופיקו, יא מניאק. לא, אני חבר של קופיקו ושל אמא שלך, יא בן זונה, אני מקליט את אמא שלך, מזיינת אותי ליוטיוב, יא בן זונה. מה עשיתי לה? פתחתי לה את השוע. את פי הטבעת, תקעתי לה בפנים בוטנים, קליפת בוטנים, מה עשיתי לה? יא בן זונה, נו, יא בן זונה, אם אני לא מזיין אותך, אני מה יא בן זונה, יש לך אוצר מיני מוגבל, יא בן זונה, זה מה שיש לך נמצא אותך אחרי שהיא מכה אותך בפנדלות. יא בן זונה. כי אמא שלך יושבת על בננות כושיות. יא בן זונה, יא אוכל בתחת אמא שלך בגבס, יא מניאק, אבל סרטן וואלה, אם עושה מה שאתה משחק בכדורגל דשא דגדג לך את הביצים, תראה איזה נמוך אתה. וואלה, באמת, כמו שאני מדגדג לאמא שלך את התחת, יא בן זונה. דגדג לאמא שלי את התחת, תכף אני אפליט לך בתוך הפנר. יעיף לך את הנשוי. יא בן זונה, אם אני לא פועץ על המחשב אני מניאק, אני מציין את הכוש שלי לאמא שלך. תפרוץ למחשב, תפרוץ, תראה את הסרטון של אמא שלך שמחרבנים לקוביות של קקי לתוך הפה, ראיתי אותו אתמול. אחלה סרטון. בן זונה. בוא לקריית מלאכי, בוא. אני אבוא לקריית מלאכי אחרי שאני אגמור עם אמא שלך, בתל ברור. גמרתי עם אמא שלך כבר, יא בן זונה, בוא נו. השח ירוק, יא השלשת של יונה, אמא שלך חרבנה לאמא שלך, יונת השלום על הגבה. הבן זונה, חרבנתי על אמא שלך, יא מניאק. שלשלתי על אמא שלך לשלשת של ארז, עשיתי לה גללי אוגר, עשיתי לה בתוך הנחירה, הכנסתי לה את כל שתי החורים של האף לתוך התחת שלי, נתתי לה להריע. היא אוהבת את זה דרך אגב. הבן זונה, מה תבוא לקריית מלאכי, יא בן זונה. אני הסרסור של אמא שלך, פותח אותה עם קופסת שימורים. הבן זונה, הסרסור של אחותי, יא מניאק. אבא שלך סרסור, אמא שלך. הבן זונה, אבא שלך בקבר, יא מניאק, אכלו אותו נמלים, יא בן זונה. מה קשור נמלים? מה קשור נמלים? אמא שלך חזיק עם עליה על הכוס השפם באוזן הזאתי. מתה מצעור באוזניים, אוזניים מניפה שכמוה. לך אותו זונה. זהו, זה מה שיש לך, אריב, זהו! יא בן זונה! וואלה, יא מניאק, נו, תגיד מי יבוא לקריה? מי? אתה גר בקופסת קרטון, איזה קריה, איזה נעליים. קריה כאלה קוראים לי. זהו, נגמר כבר, לא, דיינו. אמא שלך בת זונה, זה כמו דרך בקים אותה 100 פעם ביום. הראש בקלאווה זה ראש אצטרובל. וואלה, יא בן זונה, אמא שלך חרא. יש מנמוך, בואנה, אתה שמן אחוז שרמוטה, יא בן זונה, נזיין אותך. כן, מה אתה רוצה? אני צריך איכשהו לשבת ולחלבן על הפה של אמא שלך עם כל השומה שאני גם נותן לפליץ תוקע אותה בתוך האדמה כמו עציץ. נכון, יש לך שומן של בן זונה, יא יאללה מניאק. אחי, וכולם לבוא לראות את אמא של אביב נותן תופעה בגן הקופים התנ"כי שזורקים לבוטנים וקולים לה לתוך הכוס. אשכנזי, יא בן כן, זונה. הספירה הזאתי. צריך מכסח הדשא לגזור לה את מה שיש לה בגב. אתה קונה לה להולדת מסד לעשות צמא. מקסר הדשא לגזור מאמא שלך את הרגליים, יא מניאק. היי, צנועני, חתיכת חי, יאללה די. מה זה גזור, מה? זהו אביב, אין לך עוד משהו. יש לי, יא בן זונה, אני מזיין את אמא שלך פה, יא מניאק. וואלה, גם אני מזיין את אמא שלך, אתה רוצה לבוא אחי? יש מקום, אבל... יאללה, אני בא, איפה אתה גר, אבל איפה אתה גר, אני בא. זה נכחד של קוף! אתה יודע איך עשו אותך? לקחו זרע של כלב, שמו אותה בתוך הביצית של אמא שלך, והקליט אותך, עשו אותך בן זונה. אין לך זרע, יא מניאק. איך עשו אותך בחרת, ההורים שלך עשו זוג בפרד אם להוציא אותך לעולם, יא בן זונה, תראה איזה מכוער יצאת, יא עיוות של הטבע. בוא'נה,
בן זונה, נשר חרבן עליך, יא מניאק, אני נשר חרבן עליי. בוא'נה, שנולדת שפכו עליך מים כבדים מהכור הגרעיני, תראה איך אתה נראה. יא מוטציה. בוא'נה, יא חנון, גרעינית גרעינית, יא בן זונה. גרעינים שלום, אני מתפצח לתוך הפנים של אמא שלך, זורק עליה, נותן להם מעשך ככה, בום, פליק לתוך בן זונה, הפנים. למה מי אתה? אני אבא שלך, תראה את הרוי כאלה, לא משענה. כפתי בולט לתוך הכוס של אמא שלך. אל תזכן, שטיח, מזרון, ספה, ארון, אל תזכן, אתם לא תקליטו, אני אזיין לכם את ההקלטה, אני ארוס לכם את הפאקינג ההקלטה, בבן זונה, יא מניאק. תגיד לי, אמא שלך יכולה לתת לי טרמפ לרמפה כדי שנפתח את האבא שלך גם? חכה שנייה, אמא שלך דחפה לי חזק, קרעה לי את התחת, יא אמא מניאק. שלך, יואו, מה עשו אבא שלך ואבא שלך, זה באו למקלחת, אמרו, היי בן, בוא נלך, אני אביא את הליטה, אתה תביא את הסטון, בוא נתחלך ביחד. כי יש לך שתי הורים אבא עם הומויות, זונות. בואנה, ההורים שלך אחים, יא בן זונה, אני זיין אותך, יא אמא שלך מניאק. קשקשת, יא ראש קדימרו. בואנה, יא בן זונה, בן זונה, אבל שלי לא לימדו אותי עוד מילים, חוץ מבן זונה, כל יום אני בא לעבודה, רואה את אמא שלי והיא בת זונה, ונשארתי מרבים קושים עם שפם וטלטל ג'ינג'י במוח. איש סתם עומד להתפוצץ לך בתוך המוח, זה יא לא לדבר. בן זונה, אמא שלך במחזור עכשיו, יא מניאק, כי יכל לשירותים להכניס טמפון, יא בן זונה. אמא שלך במחזור מפליצה גושים עכשיו, בשירותים שהיא מפליצה גושים. יא בן זונה. זונה הזו. User joined your אני channel. קודם זונה, אבל מגדל את אמא שלך על הזין שלי, יא בן היא זונה. מגדלת עם אמא שלך על הקישוש שלי, נותן לה לשבת עליו ולפלוט. אשכנזי, יא מניאק. אשכנזי, אתה יודע מי אשכנזי? האשכנזי המפריח, יא רוב בואנה, יא בן זונה, יא ארגנטינאי, יא דוחף חזיר בתחת. מה קשור ארגנטינאי? ילד מתכופף, לך למטבח ויגיד לך, היי בן, נפל לי הקמח, אתה יכול להרים את זה? והוא יתקע אותך בתחת. בוא תקע אותי בתחת, יא בן זונה, יא אתה בקושי בגודל של הזין שלי, אני מרים את הביצה, אתה יכול לעלות עליה. יא בן זונה, איך אתה גר, נכה צהל, אבא שלך ניסו שעה, יא מניאק. אמרתי לך, רחוב השרמוט השלוש, הכניסה מאחור, ואמא שלך שמה גרה איתי. יא בן זונה, יא בן זה מה שאתה יודע להגיד, כן, אני יודע, זה מה שאני יודע להגיד, יא מניאק. נוג של הטבע, הנוג ששרף באוויר. אתה מפחד. מה אני מפחד? נכון, אני מפחד מהפרצוף של אמא שלך המכוער הזה, אני רואה, אתה לא יצליח לישון בלילה, יש לי סיוטים, יש לה שערות אז בשיניים. למה אתה מזיין אם אתה מפחד, יא בן זונה, מזיין את אמא שלך. מזיין אותה ככה, כי זה כאילו יש לך חור גדול, יש לה תחת כזה, כמו של הבבונים, מתרומם כזה, אדום. זה מה שטוב, אחי. אתה יודע, היא מצחצחת שיניים עם המברשת של המנגה, יש לה שערות על השיניים, הבת זונה הזו. מה אתה לא מדבר? יא בן זונה. בן זונה.